שלום, אני כותבת שירה. הייתי רוצה שתקרא כמה שירים. לא יכולתי לעשות עם זה כלום, אתה שומע. יש לך כסף? לעוד הפלה? לאוטובוס. לא יכולתי לעשות עם זה כלום. תשאירי שם וכתובת מסודר, תבחרי שלושה שירים טובים ותשאירי כאן. כולם טובים. זה היה אצלי בידיים. זה ההבדל בינינו. אני חיה את המילים שלי. מה אתה כל כך כועס? שלחתי אליהם או שהוא רוצה להוציא לי ספר? אני רוצה להבין מה זה שיגעון. בשביל זה באת? שלום, אני יונה וולך. הייתי רוצה שתקרא כמה שירים. ולא יכולתי לעשות כלום.